אז אני עמי. קוראים לי נוגה עמית. שמי אבי לוי. שלום, אני אריאל אביב. אני משה כהן. אני דני מ"פ בגדוד מובילים. שלום, קירל סטאס. קוראים לי רן לב-ארי. נראה הלל בן 26 מיוקנעם. קוראים לי גיא פאר. אני ולדימיר צ'יפורנוב. קוראים לי אלימלך שלום. אני מאיה נמירובסקי. 7 באוקטובר תפס אותי בפלוגה הסדירה. המג"ד התקשר אליי ב7:10 בערך. עליתי על מדים, 20 דקות הייתי בבסיס. 7 לאוקטובר תפס אותי כשהייתי בחול, לא הייתי בארץ. וישר התחלתי רגע לראות מה אני עושה מחול, כדי לראות שהכל בסוף קורה. אני חושב כמו הרבה אנשים ב7 לאוקטובר, שזה בעצם יום שבת בבוקר, אחרי סוף שבוע מאוד נינוח, אני מוצא את עצמי מתהפך במיטה לצד שני, ותופס אותי טלפון, אני זוכר בדיוק את השעה 7:31, אני עונה לטלפון, המ"פ שלי אבי לוי נמצא שם, בעצם צועק ואומר לי, תקשיב, מאות אנשים נרצחו, נפתחה מלחמה מטורפת בדרום, תטיס את עצמך לבסיס מיד. הייתי בסדרים בתחילת אוקטובר, ב7 לאוקטובר הייתי בבית, בסופש, קיבלתי טלפון, רציתי לחזור לבסיס, לקחנו כלים, כל מיני ציוד כבד, טנקים, מנהרים, ירדנו דרומה, בדרך דרומה ראינו דברים לא פשוטים. אז 7 לאוקטובר תפס אותי, הייתי בבית, ביתי בפלסטין מרמת הגולן, הייתי בקורס מ"פים, קיבלנו הודעה שכל זרוע יבשה, כל הקורס מ"פים מגיע לדרום לעשות סריקות, לבצע פעולות גם חילוץ של אזרחים וגם סיוע לכוחות הצבאיים. 7 לאוקטובר תפס אותי כאשר אני הייתי בתש"ח. אנחנו התגייסנו ב3 לאוקטובר, וזה תפס אותנו בתוך התש"ח. זה היה יום נורא מאוד. הייתי צריך לרוץ מיד, לראות מה קורה עם החיילים שלי שם. תוך כדי נסיעה נפגשנו עם הרבה, לצערי הרב, עם הרבה גופות, עם הרבה דברים שקשה לספר אותם ולתאר אותם. 7 לאוקטובר תפס אותי שאני בבית שלי בגדרה, ישנה, קמתי מהאזעקה בשעה 6:20 בבוקר, בכמויות שלא הכרתי, ישר פתחנו רגע טלוויזיה, כל המשפחה, ראינו את כל מה שקורה, טלפונים מהמג"ד, להקפיץ את כולם. קמתי בבוקר, ואשתי אומרת לי, תדליק טלוויזיה, יש אסון. והוואטסאפ הפלוגתי התחיל לבעור. כבר הכנו את עצמנו, הכנתי כבר תיק, כבר לא ידעתי כאילו שיקראו לי, אבל הייתי בטוח בזה. ובוואטסאפ אמרו, בלי צו 8, תגיעו לבסיס. הגענו לפה, התגייסנו, התחיילנו, וממש יצאנו לדרך כבר בסביבות 11 בבוקר, העמסנו, והתחלנו את איך נקרא, המלחמה. 7 באוקטובר תפס אותי שבשעה 6 קמתי לטלוויזיה באופן רגיל, שאני קם מוקדם בשבת. קמתי, הדלקתי לטלוויזיה, כבר הבנתי שמתרחש איזשהו משהו לא תקין. המלחמה ביליתי עם מג"ד 30 משלי, היא גרה בדרום בנתיבות, היא התקשרה אליי ב-6:40, 6:30, וככה סיפרה שהיא שומעת שפה מאוד מאוד חריגה, שזה לא משהו רגיל לתחושתה. תוך 3 דקות נעתי את עצמי לגדוד. אני נהג מוביל טנקים. התגובה המהירה שלנו, של המחלקה, סייעה לכוחות בשטח לקבל את הכלים בהקדם באותו שבת. התבקשתי על ידי המג"ד להתעסק בכל סוגיית כשירות הרכב ורכבים שנמצאים על הכבישים, לוודא שאין לנו סיכונים כאלה ואחרים, ולוודא שאנחנו נמצאים ברמת מוכנות מאוד גבוהה לביצוע משימות. התפקיד שלי הוא נהג על הדבר הזה. זה לא פשוט לנהוג אותו. המשמעות של להתגייס בגלל גיל, אני מרגיש שיש עוד כוחות לתת לצבא ולביטחון. במיוחד שיש מלחמה, אז כל כולי לעשייה הזאת, ואני מרגיש שתרמתי, כי להעביר כלים לשטח, ללוחמים שילחמו איתם, זה התפקיד שלנו ובזה אנחנו טובים. זה האלף בית של תחילת המלחמה. אני אחראי על כל ההפעלה של הגדוד. זאת אומרת, כל המשימות שהגדוד מקבל,
כל הריכוז סדק, כל הניודים, כל מה שצריך, הכל עובר דרכי, ואני מפעיל את פלוגות ההובלה הכבדה. בשלב הראשוני זה לגייס את כל סד"כ המילואים, לחבר רגע אנשי מילואים למול כלים כשירים ומוכנים, ובסוף לייצר את המבנה וארגון של הגדוד למלחמה. תוך כדי כבר התחלנו לקבל ניוד סד"כ מאוד מאוד משמעותי, משימות פוש מאוד משמעותיות. ניידנו 10 צק"חים, צוותי קרב חטיבתיים, מהצפון לדרום. סך הכל ניוד של 2,000 רקמים ב10 ימים הראשונים למלחמה. זאת המשימה המרכזית המאוד מאוד גדולה שהייתה לנו אחרי שלב הגיוס. לאחר מכן התחלנו עם המשימות חוצות גבל. למעשה המובילים של הגדוד והסמים נכנסו פנימה לתוך עזה, לעומק עזה. היה לנו שם כמה משימות מרכזיות. משימה ראשונה זה חילוץ הרקמים התקולים, ויחד עם זאת תספקנו את הכוחות הלוחמים עם סמי טריילרים שנכנסו פנימה. סך הכל מעל 120 חציות גדר של כלים שלנו, צריך לומר 24/7, בשישי, בשבת, בלילה, ביום, בכל זמן, בכל מקום. יש הרבה מקרים, בשביל העשירי ראינו הרבה דברים קשים, ראינו את הקיבוצים שם והיישובים שנחרבו, עבדנו שם על הכננת, באחד המקרים התפוצצו לנו צמיגים, תחת אש קיבלנו קסאמים. מוביל אחד שבעצם היה בפעילות בגזרת הצפון דווקא, כאשר בגזרת הצפון, תוך כדי ירי מסיבי בצפון, הרכב הזה נתקע על ציר מאוד מאוד מסוכן, ופעלנו באופן מיידי כדי לחלץ אותו מהמקום שבו הוא היה. אנחנו הגענו לגדוד שריון שישב בבקעה, הגענו מ-45 מובילים, המסנו אותם. יצאנו מהבקעה בליווי של המשטרה הצבאית, בליווי של היחידה לעוטף עזה. הבאנו אותם לשם, כלים ירדו, וחבר'ה נכנסו ללחימה בעזה. יש הרבה מקרים, בטח ה7 באוקטובר רגע עם כל המערבולת של הבוקר, ובסוף לגייס ולהפעיל את הגדוד שאתה בעצמך נמצא באי ודאות ואנדרמנוסיה מאוד מאוד גדולה. אני חושב שהרגעים הראשונים נראים ממש כמו סרט אפוקליפטי. זה היה שהעברנו את סיירת גולני משרגא לדרום, ושם ראינו שאיך קוראים לזה בשפתנו עכשיו? חרבו דרבו. זה מה שאמרתי שהולך להיות, כי ראיתי את כל המסה, את כל הכלים, את כל מה שהולך להיכנס פנימה, ואני לא ריחמתי על מי שהולך לקבל את הפגזים שלנו. מה שזכור לי בימים הראשונים זה אחדות, אהבה ותמיכה של כל העם ישראל. בפאתי הכניסה לצפון הרצועה, בעצם זה החלק האחורי של בארי, ששם היינו צריכים לשנע גדוד של טנקים מהיציאה לאזור הלחימה. אזור קשה מאוד, אזור בוצי, תחת מבול, גשם, לילה, חושך מצרים, אירוע מאוד מאוד מאתגר, כאשר ברקע כל הזמן תנועה של לוחמים, כל הזמן יש שירותים, מסוקים מעלינו. אני יכול לזכור את האווירה הפסטורלית, בעצם מבצעים ירי של טילים לתוך שטח האויב, בהחלט אירוע שדורש שמירה על קור רוח ומקצועיות, ולמרות כל האתגרים באמת הקשים מאוד שהיו כאן, וגם איתני הטבע, עמדנו למשימה, ביצענו אותה בצורה מלאה. ברגעים של קושי מחזק אותי שני דברים עיקריים, זה החיילים. החיילים עצמם שבאים כל הזמן ומחבקים, והם מחזקים אותי ואומרים לי, שמע, קרה פה דבר נהדר, דבר שאנחנו לא האמנו שיכול לקרות, לקום פלוגה מ-0 ל-100, שהם רואים את הפלא הזה בעיניו, והם רואים את הכוח שהסגל נותן להם, ואנחנו ממש תומכים בהם והם תומכים בנו. זה נותן לי כוח אדיר להמשיך ולראות את השלב הבא איתם. אני חושב שמה שמחזק אותי תמיד אני רואה לנגד עיניי את המשפחה, את הילדים, את האישה. אני חושב שכל פעם שאני מרגיש איזושהי מועקה, תמיד אני לוקח את הדברים האלה לשם. מה שמחזק אותי בימים האלה בעצם זה לראות שלמרות כל המחלוקות שהיו במדינה בשנתיים האחרונות ובחברה וגם בצבא, לראות שבעצם כולם נרתמים ביחד. בגדוד שלנו במיוחד נראה לי
לא צריך להכביר במילים, האחדות היא שופעת מכל דלת פה, האנשים אכפתיים, מחוברים אחד לשני, המטה של הגדוד מחובר בצורה מפליאה, וזה רק בעצם הכוח המניע של כל היחידה לוודא שהכל עובד כפעולה משומנת, וכמובן שהכל לפי הדירקטיבה של המג"ד. חזק אותי אולי שבדרום קצת פחות הפצצות, עכשיו יש לנו את הצפון, שאנחנו עוד לא יודעים מה הולך להיות שם. אז לבינתיים חצי חיזוק זה מהדרום. חיזוקים, המשפחה שתומכת, זה החיזוקים. מה מחזק אותי זה הצוות, העבודה והעזרה שאנחנו מקבלים וכל התמיכה, אם זה מהציבור ואם זה מהסדיר שלנו כאן, זה מחזק הכל. תמיכה מהבית, קודם כל. 125 יום שאנחנו נמצאים במילואים, פה כבר הפכה להיות משפחה שלנו, אז גם מפה אנחנו קיבלנו תמיכה. אותי מחזק הראייה שכל עם ישראל וכל מי שמסביבנו נותן תמיכה וגיבוי מלא בהכל. אחד אני חושב שכמובן הבית, המשפחה, לדעת שהם בסדר, לדעת שהם עוברים את זה בטוב. ושתיים, עם ישראל. לגדוד אני מאחל שימשיך להיות גדוד חזק כמו שהוא, לספק לכוח המילואים את מה שהוא נתן פה במלחמה הזאת. נתן דברים באמת מענה מהיר של לוגיסטיקה, של מזון, של הקשבה, של חדות, של הכל, כל מה שרק היה אפשר לקבל כסגל מילואים, כמ"פ מילואים. אין לי מה להגיד, הגדוד נתן את הכל. לגדוד אני מאחל שתמיד יוביל בכל מקום, בכל זמן, בדיוק כמו הסלוגן שלנו, ושימשיך בדרך שהוא נמצא בה. אני חושב שאנחנו במקום טוב מאוד ואפילו בשיא, ואני מאחל לו שתמיד נהיה במקום הזה ונשאף לעשות יותר. אני רוצה לאחל שיהיה טוב, שיהיה שקט, שבעזרת השם כלל החטופים יחזרו הביתה בשלום, שהחיילים שלנו יחזרו הביתה בשלום, שהפצועים והכואבים יעברו את הימים שלהם בצורה הכי טובה שיש, ונחזור ונתגבר על כל האויבים שלנו. אני מאחל לעם שלי ולאחיי ולאחיותיי שנהיה תמיד מאוחדים ולא נהיה שנאת חינם. כשאנחנו מאוחדים, אף צבא בעולם ואף אומה בעולם לא יכולה לנצח אותנו. אם אנחנו נשאר מאוחדים ונאהב אחד את השני, תמיד ננצח. אני מאחל לכולם, לכל עם ישראל, שתהיו בריאים וכולם תחזרו בשלום, תחייכו, כל בסדר. לאחל למדינה שלנו שמספיק עם מלחמות. זה כבר יותר מדי, אבל לא נותנים לנו שקט. אני מקווה שהצאצאים שלנו לא יחוו את המלחמות. אני רוצה לאחל לגדוד שתמיד נצעד ביחד, שנלך יד ביד עד הסוף, לא נפחד מהמשימות, לא נפחד מהמקצוע, נדע לשים את הפן הרגשי בצד, כמו שאמרתי מקודם, ולצעוד למטרה. אני רוצה לאחל גם לנו שנדע לעשות דברים בצורה טובה ביותר. לצערי נהרגו בלחימה הארורה הזאת מעל 1,500 אנשים, מתוכם מעל 500 חיילי צה"ל, ורק בתגמון הקרקעי כ-200 לוחמים. ומתוך המקום הזה, האובדן הקשה הזה, לאחל לעם ישראל, לאחל לצה"ל, באמת, שנדע בשורות טובות, שננצח ושידנו תהיה על העליונה. כמה שפחות אובדן בחיי אדם, וכמה שיותר נחת ורגעים טובים, גם למשפחות שאיבדו את היקר להם מכל, שהמוות שלהם לא יהיה לשווא, שנהיה מאוחדים וחזקים ביחד. בסוף אנחנו עם אחד, אין לנו משהו אחר, אין לנו מישהו אחר שישמור על המדינה. והם קיפחו את היקר להם מכל בשביל שאנחנו נוכל להיות פה. אז בטח שמגיע להם כל הטוב. בעיקר נחת והבנה שהם לא הלכו לשווא. למשפחות החטופים שכמובן נאחל להם שיחזרו לראות את הילדים או הילדות או היקרים להם וחוזרים אלינו.
והכי חשוב, שצה"ל ינצח. ונמוטט את החמאס, ונראה הישגים בעמל כפינו, שצה"ל ינצח בדרום, בצפון, ביהודה ושומרון, בכל משימה נידרש אליה. ואנחנו פה כדי לעשות את החלק שלנו בעולם ההובלה.